כסף יצא לי. זה לפני מה? מה שלומכם, אנשים יקרים? מה שלומכם? אהלן. זה ששי אומר אהלן, אהלן. איפה אתם? מה שלומך, שי? אצלי, בעקבות שם, המצב... חברים, אני מתארח במשרד של שי. כבוד גדול, כבוד גדול. תודה רבה על האירוח. איזה כיף לי, זה התרגשות שאתה הגעת. רגע, תודה רבה. אבל נציג, אני מתומר חנריך על המנבולים בית. שי בן משה, כבר הרבה יותר מעץ משכנתה. אנחנו היום ננסה לענות לכם על שאלות חשובות שאתם שאלתם, אתם שאלתם. ביקשנו בבונים בית, תשלח לנו שאלות לגבי המשכנתה, לגבי המצב, מה קורה היום. נקריא לכם אותם, נענה עליהם. וכמובן, יש לכם שאלות חדשות, אנחנו נענה גם כאן בסרטון, בתגובות. ואני מזמין לכם על האתר בונים בית. לפנות שם, שם גם יוצא משכנתה מומלצים וכו' וכו', ויש המון המון ידע שיוכל לעזור לכם בתהליך הבנייה או השיפוט שלכם. אז אנחנו בתקופה קשה. אנחנו בתקופה מאתגרת. מאתגרת מאוד. אין עדיין פועלים לעבודה. מיהודה ושומרון וכו'. פועלים זה נראה לי עוד אחד מהבעיות. כן, לגמרי. אנחנו בתקופה של חוסר ודאות. גם הקבלנים בחוסר ודאות, גם הבונים בחוסר ודאות. כולנו בתוך ענן כזה של חוסר ודאות. והחוסר ודאות הכי גדול זה גם בתחום המשכנתאות. גם הבנקים, גם היועצים, וגם כמובן אתם, בונים יקרים. בעיקר הבונים, אלה שלקחו משכנתה, אלה שלא, לפני נטילת משכנתה, הכל. אז קיבלנו את השאלות של הבונים. בואו נקריא אותם, נעשה לענות להם אחד אחד, ואנחנו איתכם לאורך כל הדרך. בואו נתחיל עם השאלה הראשונה. שלום שי. פינו אותי מהבית, אני לא עובד, האם אני יכול להקפיא או לדחות את תשלומי המשכנתא? אז שאלה שחוזרת על עצמה המון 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 גם מלקוחות עבר שלי, בעצם בא בנק ישראל והיגד תחתיו את שלל ההטבות שאפשר לקבל. הוא, בעצם אני קצת מגדיל את השאלה, בעצם הוא חילק את זה okay. לשתי סוגי אוכלוסיות. אוכלוסיות שפונו אותה מהבית, כאלה שהם בצו 8 והתגייסו למלחמה, כאלה שהם משפחות של חטופים, נפגעי טרור או כל דבר אחר, וכאלה שנמצאים חלק מהעוטף או נמצאים בצפון. בעצם זה אוכלוסייה אחת. אוקיי. ושאר הארץ זה אוכלוסייה שנייה. בעצם כל מי שנמצא בעונה על הקריטריונים של אוכלוסייה אחת, הוא רשאי, הוא זכאי. לדחות את תשלומי המשכנתא ללא ריבית וללא הצמדה. כל בנק בפי המינימום 3 חודשים, ויש בנקים שאפילו הגדילו את זה ל6 חודשים. Okay. מעבר לזה, בנק הפועלים, בנק דיסקונט ובנק לאומי, וגם בנק מזרחי, כל מי שנמצא באזור העוטף, עד 4 קילומטר, ב3 החודשים הראשונים, הבנקים סופגים על עצמם את תשלומי המשכנתא. הם הגדילו ולעשות את זה. שואלים מה קורה בצפון? בינתיים עד שהצפון הוא נשאר רק ברמה של פינויים, עדיין הרגיעו אותו ועדיין לא... אז כרגע מדובר רק על תושבי הדרום. לא, תושבי הדרום מקבלים, הבנקים סופגים על עצמם את העלויות. הבנתי. שאר האנשים שנמצאים באוכלוסייה הראשונה רשאים לדחות, ואז בעצם לא לשלם תשלומי המשכנתא, ללא ריבית ולא להצמדה. מה שקורה בפועל, בפועל הבנק מאחורי הקלעים לוקח את 3 החודשים הקרובים של התשלומים, מחריג אותם מהמשכנתא, ובעצם מייצר הלוואה שהיא לא קשורה למשכנתא, שנתחיל לשלם אותה רק בעוד שנה למשך 4 שנים. אתן דוגמה מספרית כדי שיהיה לנו קל. Okay. אם החזרנו כל חודש 5,000 שקל במשכנתא, בעצם 3 חודשים זה 15,000 שקל. הבנק בעצם לוקח את ה-15,000 שקל האלה, פורס אותם ל5 שנים, שבשנה הראשונה לא משלמים עליו כלום, ובעוד שנה נתחיל לשלם כ-400 שקל כל חודש. שהם בלי קשר למשכנתא, כאילו המשכנתא המשיכה לרדת רגיל, וזה ללא ריבית וללא הצמדה. בעצם זה נתן שקט תעשייתי לפחות ל3 החודשים הקרובים. אוקיי. אגב, אני ממליץ לכל מי שמתכנן בנייה או שיפוץ גדול, בוא אלינו לבונים בית, נעשה לכם כמהות ותקציב מדויק, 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 כדי שגם את המשכנתא שתיקחו, תיקחו אותה מה שנקרא מתוך ידע, ולא סתם באוויר לפי מטר מרובע או whatever. לגמרי. אוקיי. אייטומר, הוציא אותי לחלט, זה שאלה שקיבלתי בוואטסאפ, אייטומר, הוציא אותי לחלט, האם אני יכול לדעתך לקבל משכנתא במצב הנוכחי שלי כרגע? שאלה מצוינת, וזו שאלה שגם ראינו אותה בקורונה. אוקיי. בעצם,
המכשיר הזה של החל"ת בעצם קרה שעסקים הפסיקו להם ההכנסות. ממה שנקרא מ-100 ל-0. בדיוק. ובעצם אחד המכשירים כדי לשמור על העובדים, הוציאו אותם לחל"ת כדי שיכולו לקבל מתוך לאומי את התשלום, כדי שימשיכו לשלם. הבנקים אומרים דבר כזה. חל"ת הרי זה אבטלה, אבטלה זה משהו זמני, וכאילו זה לא משהו שהוא אפשר להתייחס אליו כהכנסה מלאה. אוקיי. אממה, על מנת לקבל משכנתה, יש אפשרות להוציא התחייבות או הצהרה מהמעסיק שאתה חוזר לעבודה. כי בעצם יצאת לחל"ת רק בגלל המלחמה. once המלחמה תסתיים, בעצם אתה אמור לחזור לעבודה, ואתה אמור לקבל את המשך התשלומים. צריך לקבל מכתב מהמעסיק שאתה חוזר לעבודה בסוף החל"ת, וחוזר למשרה שלך, אפשר להתייחס איזה מין תקופת ביניים כזה, ולהתחשב בהכנסות שהיו לך לפני המלחמה. אוקיי. אפשר להתחשב בזה, ואז אפשר לאשר את יכולת ההחזר שלך על פי ההכנסות שלך לפני המלחמה. זה קורה דה פקטו בשטח? זאת אומרת, דה פקטו בשטח. מתייחסים לזה? כן. כוכבית קטנה. ברור שצריך עדיין שהלקוחות הם עדיין טובים מבחינה פיננסית, ושלא עולם החזרים, ושלא עולם בעיות אשראי. מי שיש לו בעיות אשראי והחזרים וכאלה, וגם חל"ת, אז זה כבר בעייתי. אבל אם זה רק החל"ת, אז אין לנו בעיה. היי שי, אני ואשתי מאזור גוש דן, ואנו בעבודה חיונית, היא גננת, ואני בחברת חשמל, עובדים כאן כמובן, והתשלומים של המשכנתא לוחצים עלינו. האם אני זכאי להטבה מסוימת בעקבות המלחמה, המצב? אז זהו. בנק ישראל בא ועשה באמת ההפרדה המלאה הזאת, של אוכלוסייה שנפגעה ואוכלוסייה שהיא יתר הארץ. יש אפשרות תמיד לדחות את תשלומי המשכנתא ולקבל סוג של הקפאה, אבל זה סוג של הלוואה. ההקפאה הזאת, התשלומי המשכנתא, מתווספים לנו לקרן, ובעצם אנחנו לקחנו הלוואה לדווח ארוך. זה מכשיר מצוין אם באמת ההחזרים של המשכנתא כבדים עלינו, וזה נותן לנו אוויר לנשימה. שימו לב שלא לכולם אני אומר שזה... לקחו את זה ככה ישר. צריך לבחון את הדברים, כי זה בעצם הלוואה לכל דבר. אנחנו דוחים, אנחנו לוקחים את ההחזרים החודשיים שמתווספים לנו לקרן, ופורסים את זה. זה הלוואה. הלוואות בגדול זה לא טוב. אם לא חייבים לקחת הלוואה, לא לוקחים הלוואה. מה שבעצם אני הייתי מציע לאותה משפחה, כשהם עובדים עדיין, בדיוק בסיטואציה הזאת, כולנו... הורדנו את ההוצאות המשפחתיות שלנו. זה כמו בקורונה, אנחנו חסכנו כבר כסף, אנחנו בעצם לא משלמים את כל ההוצאות הרגילות שאנחנו משלמים, ואם עדיין ההחזרים של המשכנתה כבדים עלינו, הייתי אומר לכם, רגע, לפני שאתם לוקחים את ההלוואה, כי זה הכמול, הייתי אומר לכם, תלכו לתהליך שתבחנו את ההוצאות המשפחתיות שלכם. למה זה כל כך יקר לכם, ולמה זה כבד לכם, על מנת להתייעל כדי שמחר המלחמה תסתיים, יהיה לכם קל יותר בהחזרים החודשיים. וכן, יכול להיות שאחד הפתרונות זה באמת לעשות את התחייה הזאת, אבל קחו בחשבון שזה סוג של אקמול, ובעוד חצי שנה זה עדיין המשיך להיות כבד עליכם. שי, אני מתכנן לבנות ולקחתי כבר משכנתה. אוקיי. הדיבור כרגע, אגב, זה מה שאני מקבל גם כרגע, אני אמשיך את השאלה. הדיבור כרגע שיש עליות מחירים של העבודה בצורה מאוד מאוד גבוהה. מה קורה במצב הזה? האם אני יכול להגדיל את המשכנתה? אגב, אני מקבל את זה גם אני, אתה גם קיבלת את השאלה הזאת. אני קיבלתי את זה לא מעט. קונסטלציה כזאת או אחרת. כי התקופה הנוכחית, אני יכול להגיד גם מבחינת התקציבים שלי שאני עושה היום, וגם קבלנים שמתמחרים דפקטו את התמחורים בשטח, לא באמת יודעים איך לתמחר. כי עלויות העבודה, אם שילמתי לפועל יומית 650 או 700 שקל לפני המלחמה, היום זה מגיע ל-1,000, 1,200, אז גם הקבלנים בתוך הזה, וגם אני, בתור אחד שלקחתי כבר משכנתה, או מתכוון לקחת משכנתה, איך אני מתמודד עם זה? בדיוק, אז אני אחלק את זה לכמה דברים. אז אחד, אותו בן אדם נמצא באמצע תהליך בנייה, ואז הוא הולך לקחת פועלים חדשים לשלב הבא. אז זה נכון, התעצרו את כל הפועלים. כל החבר'ה מיהודה ושומרון. לקחתי מיליון שקל משכנתה, מסתבר שאני צריך עוד 300 בגלל המצב. נכון. אז קודם כל, אנחנו צריכים להבין כמה הגדלה אנחנו צריכים לקבל משכנתה. ההגדלה היא, האם אפשר להגדיל? בעצם זה נבחן על ידי שתי פרמטרים. אחד, פרמטר ראשון, שווי הנכס שלנו. אנחנו יכולים לקבל מימון, אם זה נכס ראשון שלנו, עד 75% מימון משווי הנכס. ואם לקחתי משכנתה, אז בעצם הגיע שמאי ואמר מה שווי עלויות הבנייה. אבל כבר עשיתי את זה. נכון.
בעצם מה שנעשה זה בעצם אנחנו נביא אותם את השמי, נבקש שיעדכן את עלויות הבנייה, כי בעצם יתעדכן כאן. גם העלויות העבודה יתעדכנו, והרבה פעמים גם החומרים יתעדכנו, כי בעצם נתקעו דברים במחסים, ועלויות היבוא הרבה יותר יקרות. אם השמי יגדיל את שווי הבית שלנו, האחוז מימון שלנו יכול לגדול על פי ה-75% משווי הנכס. אם מההתחלה לקחתי אחוז מימון נמוך יותר, כמובן שיש לי מקום להגדיל. נכון. אבל אם הציתי כבר את כל אחוז המימון. אז אני חייב להביא שמי כדי שיגדיל לי את שווי הנכס. דבר שני, שזה בלי קשר לשווי הנכס, זה יכולת ההחזר שלנו. כלובים, אם משפחה מרוויחה נגיד 20,000 שקל, והבנק נותן לו עד 40% יכולת החזר, כלומר עד 8,000 שקל החזר חודשי, וכבר עכשיו אני עומד ב-8,000 שקל החזר חודשי, הבנק לא יאשר לי מעבר לזה משכנתא, כי בעצם אני כמשפחה לא יכול לעמוד בתשלומים. אז אחד, יכול להיות שנעשה את המחזור על המשכנתא הקיימת ונעריך אותה כדי להוריד את ההחזר החודשי ונפנה מקום לעוד. שתיים, יכול להיות שאני אבקש להביא ערב בין ההורים, ילדים שמדרגה ראשונה שיכולים לעזור לי בהכנסות כדי להראות יכולת החזר גדולה יותר. אין ספק שזה פלונטר, שבאמצע הדרך אנחנו פתאום משתנים לנו הדברים, אבל כשאנחנו מתכננים את המצב, תמיד כשאנחנו לוקחים משכנתה, אנחנו מכניסים בלתי צפוי. יש בלתי צפוי שאנחנו יודעים שיקרה, אנחנו פשוט לא יודעים מה זה, ויש בלתי צפוי שאנחנו לא יודעים. זה אנון אנון. אני חייב לקחת לפעמים ספרים או שלייקס, או ביטחון, מרווח ביטחון, לכל הדברים שעלולים לקרות. ואם הגעתי ומיצו לי את כל התהליכים, אני לא יכול להגדיל. מה שהייתי עושה, הייתי עושה עצירה, הייתי עושה רה-ארגון, ומוריד את הסטנדרט. כל מה שעשיתי ובניתי וכאלה, אני לא יכול לשנות, אבל כל דבר הלאה. ואז הם חוזרים כביכול אליי, ושאני נכון, אחכה להם את ה... בדיוק, כי למשל תכננתי לקנות מזגני מוצובושי, חלונות... 7600, אז אני ארד ל-7300. בדיוק, ואז בעצם אני לא משנה את הגודל הבית, או לא משנה, אני פשוט מוריד את הסטנדרט. נכון, זה פחות יפה וכל זה, אבל אני נכנס לתקציב. ולחיים הם פשרות, אין מה לעשות. אין מה לעשות. היית אומר, אני באמצע בנייה באזור הצפון, אנחנו לא מפונים, מצד אחד לא משכנו את כל הכסף, מצד שני, העבודה נעצרה, אשתי בחלט. וואו. האם מותר להקפיא או לדחות את המשכנתה, והאם דחייה כזו יכולה לפגוע בי בהמשך? שאלה מעולה, והיא חוזרת על עצמה בכל החודש וחצי האחרונים. אני קיבלתי לא מעט כאלה. כל הזמן קיבלתי שיחות טלפונים מלקוחות שהם באמת בתהליכים. אז בואו נבין קודם כל. המסגרת אשראי שאושרה לכם זה בעצם עד סיום הבנייה. היא קיימת כל עוד לא ייצרתם על גמר בנייה. או לא, או שאמרתם לבנק, חבר'ה... כן, אתה רגע בשלב שיח, אתה יודע, כן? או לקראת סיום. זה שקרה מקרה של מלחמה ויצאתם לחלט, אתם זכאים לדחות את תשלומי המשכנתא הקיימים. כלומר, כל מה שלא משכתם אפשר לדחות אותה. דבר שני, אני אגדיל ואומר, כן אפשר לדחות את המשכנתא ולהקפיא אותה, כל מה שמשכתי. עד היום? עד היום אפשר לדחות ולהקפיא. אוקיי. דבר שני, כשהעבודה תתחדש, אז כן, אני אוכל להמשיך ולמשוך מהמשכנתא שלא משכתי, כי המסגרת אשראי שלי נשארה עדיין קיימת ולא סיימתי את העבודה. אוקיי. ובעצם מה שיקרה זה יהיה לי שתי תשלומים, תשלום אחד שהקפאתי, ותשלום עתידי שאני מושך לעומת סיום הבנייה. הבנתי. זאת אומרת, אם לקחתי מיליון שקל... ומשכתי 600, אני אשלם רק על ה-600. העבודה נעצרה, אין קבלנים, אין זה, הכל נעצר, אני פשוט... לא, זאת אומרת, מקפיא. אני לא מושך, את ה-600 אני מקפיא, אני לא משלם עליהם. הבנתי, אוקיי. ה-400 שנותרו, הם עדיין נשארו לי במסגרת ובבקט שאני יכול למשוך אותם כשתימשך הבנייה, וכמובן שאני אמשוך אותם, אני אשלם עליהם. הבנתי. אני לקראת רכישת נכס, האם בעקבות המצב ישנם הטבות בנושא המשכנתאות, או שבכלל שווה להמתין עם רכישת הנכס? זה יכול להיות קרקע, זה יכול להיות דירה, זה יכול להיות כל דבר. מעולה, שאלה נהדרת. בוא נתחיל מזה ש... אם אתה לקראת רכישת נכס, אתה צריך להבין האם הרכישה היא חמה עכשיו, וקונים אותה עכשיו כי היא במבצע או בתהליך. קרקע או דירה. כן, משהו שהוא על פי צורך ואתה חייב את זה עכשיו, או מצאת מציאה שאתה לא יכול לוותר עליה, או שזה משהו שהוא בתהליך שהוא מתגלגל ויש אפשרויות. אחד, לגבי הטבות בנושא המשכנתא, אז להפך, לא רק שאין הטבות, בעצם הבנקים הקשיחו
את העמדות שלהם, ובעצם הם בודקים יותר בציציות כל בן אדם בדם, בגלל שהם מבינים שיש, ההכנסות ירדו, צו 8, העסקים נפגעו והכל, יותר... מה שנקרא פרמיית הסיכון עלתה. פרמיית הסיכון עלתה, הבנקים בודקים יותר בציציות. פרמיית הסיכון עולה, הריבית עולה. כשהריבית עולה, אז בעצם אז, המחיר הכסף הוא יקר יותר. והאם להמתין רכישת הנכס? אז אני מחלק את זה לשתיים, בעצם זה בדיוק כזה, הצרכים והרצונות. אין מה לעשות. גם פעם, בזמנו, הריביות היו 8-9%, ואנשים קנו. היה 8, כן. נכון, למה? מהצורך ויכולות שאנשים היו חייבים את זה כאן ועכשיו. ומה שעשינו אחר כך, זה בעצם אנחנו מחזרנו או שינינו את המשכנתא בעתיד. זה מאוד תלוי במשפחה. אם הכל ברגוע, ואם אתם עכשיו לא בטוח, אתם יכולים לדחות את תחילת הבנייה שלכם, או את הרכישה, כן, הייתי מציע לכם, חבר'ה, תתכננו, תאשרו, תסדרו את הכל, שהכל יהיה מוכן, אבל לא בהכרח לקנות עכשיו, אלא אפילו לדחות את זה אחרי המלחמה, כי עדיין אנחנו נמצאים בשלב אי ודאות מטורפת, אין מבחינה של מה קורה במדינה מבחינת המלחמה, וגם מבחינה פוליטית. המצב שלנו הוא גרוע מאוד, והמצב שלנו גם מבחינת חול, יש עלינו עליהם, וכל הדברים האלה משפיעים לנו, על מחיר הכסף. ומחיר הכסף זה העלות של המשכנתא שלנו. אז אם יש אפשרות, הייתי אומר, חברים, תנוחו רגע קצת. מה זה בתכלס הקפאת משכנתא? מה זה אומר? בכלל לא. הקפאת משכנתא או שזה סתם מה שנקרא... עבודה בעיניים. כן, זה שאלות שהרבה שואלים. כן, אז אני מחלק את זה לשתיים. בנק ישראל חילק את זה לשתי סוגי אוכלוסיות. שתי סוגי אוכלוסיות, האוכלוסייה שנפגעה והאוכלוסייה שיתר הארץ. אני חוזר, האוכלוסייה שנפגעה זה חבר'ה שהם תקפו אותם בטרור, חטופים, נפגעו, כל דבר כזה. אלה שנמצאים בעוטף, ב-4 קילומטר, או בצפון, ב-5 קילומטר של הצפון. צו 8, כוחות הביטחון, וכאלה שאמרנו כבר נפגעו מהטרור. אלה אוכלוסייה מספר 1, ושאר הארץ אוכלוסייה השנייה. מי שבאוכלוסייה הראשונה, הקפאת משכנתא זה דחיית התשלומים, למועד מאוחר יותר, ללא ריבית וללא הצמדה. באמת, הקפאה מלאה. כמה זמן? בין 3-6 חודשים, תלוי בנק. אתה יכול חצי שנה? לא, רגע. בין 3-6 חודשים יש הקפאה ללא ריבית וללא הצמדה. תלוי בבנק. אוקיי. המינימום זה 3 חודשים. מעבר לזה, זה נהפך לדחייה בריבית, כלומר, הלוואה. לשאר הארץ, דחיית התשלומים היא בעצם הלוואה. מרגע, מזמן אפס. מזמן אפס, זה ליתר הזה. זה לא עבודה בעיניים, בעצם הבנקים מאפשרים הלוואה, שאתם משלמים איזה ריבית דריבית. כאן צריך באמת לבחון האם כדאי לי או לא כדאי לי. אז זה הקפאה במרכאות, זה לא באמת הקפאה. לשאר הארץ. זה הלוואה, כן. מי שנמצא באוכלוסייה הראשונה, זה כן הטבה. זה נטו הטבה, כן. אבל אני שם בכוכבית, מי שלא נפגע לו העבודה, ומי שממשיך לקבל תשלומים, לא הייתי רץ ועושה את זה. כן, זה טוב לאנשים שבאמת כאילו... באמת בלי ריבית, בדיוק. זה בלי ריבית, בלי הצמדה, אבל בסופו של דבר, זה עדיין לקחת חלק מהכסף הזה ולהחזיר אותו. אם יש לכם יכולת, אז תשלמו אותו כבר מעכשיו. איפה רואים את כל המידע על מצב המשק מבחינת ריביות, הקלות, הטבות וכו', כל מה שאנחנו מדברים פה? ככלל, כל המידע נמצא ברשת. שזה מה, בנק ישראל, האתר שלו, מה? נתחיל בבנק ישראל, הוא מפרסם, יש לו פרסומים. אפשר להיכנס לאתר של בנק ישראל. להיכנס לבנק ישראל, יש לו פרסומים שאומר בדיוק מי האוכלוסייה ואיך וכאלה. יש לכל בנק, יש לו את האתר שלו שהוא מפרסם מידע לציבור, והוא מספר מה הוא נותן. ראינו גם פרסומות בטלוויזיה, יש כתבות בעיתונות. אנחנו בגוף בהתאחדות יועצי המשכנתאות, אנחנו שואבים מכל הבנקים בצורה מאוד מאוד מסודרת. אני גם אחד מהתפקידים שלי, אני חבר בוועדה לקשרי בנקים בהתאחדות יועצי המשכנתאות, ואנחנו לכל אחד, הוא נמצא בקשר פיזי עם מנהלי הבנק, על מנת לקבל את המידע הכי חם, ולדלבר אותו גם ליועצים שלנו, וגם לאוכלוסייה, וגם עשינו שם קו חם לחירום, לטובת אזרחים. הכל נמצא ברשת. אפשר למצוא ולקטט רגליים. אתר בנק ישראל. אתר בנק ישראל, אתרי הבנקים. אוקיי. וכמובן בעיתונות הכתובה או במדיה, בטלוויזיה והכל. וכמובן יש אנשים שחיים ונושמים את זה ומקבלים את זה אונליין ולועסים את זה. במיוחד עבורכם, גם אנחנו בהתאחדות יועצי המשכנתאות וגם היועצים עצמם, כל מי שמחובר וחי ונושם את זה, תרימו טלפון ליועץ שלכם
ותדעו, אם אין לכם יועץ, תיקחו מישהו. לגמרי. והוא ייתן לכם את כל המידע לאוס, כי בסופו של דבר, היועצים, אנחנו לא אובייקטיביים. אנחנו מוטי לקוח. מה שמעניין אותי זה טובת הלקוח. מהלקוח אני מקבל את הכסף, ואני אתן אותה את הייעוץ שמתאים עבורו. אני אעשה מה שנכון על הכוח, וזה לא משנה אם זה בנק אטום, או בנק אדום, או בנק ירוק, whatever, מה של הלקוח מתאים. וכשאנחנו מתקשרים לבנק, בעצם הבנק יגיד לך מה נכון עבור הבנק, וכאילו אם זה באמת משתלב לטובת הלקוח, סבבה. הוא יגיד לך מה הבנק נותן. אנו זוג, ממש לקראת סיום בנייה, ולא משכנו את כל מסגרת המשכנתא שלנו. לצערי, שנינו יצאנו לחל"ת בעקבות המצב. האם מותר לי למשוך כספים מהמשכנתא לטובת מחיה, או שימוש אחר מלבד בנייה? שאלה מצוינת, והיא גם היא טובה גם לשאר הדברים. כן. א', בגלל שאנחנו זאת אומרת, בבנייה... זאת אומרת, בצורי החיים, בגדול, אין לי כסף. בבנייה מאשרים מסגרת אשראי. אנחנו משלמים רק על מה שמשכנו. לדוגמה, השארנו מסגרת אשראי של 1,000,000 שקל לטובת הבנייה, ועד היום משכנו 850,000 שקל. על ה-850,000 שקל אנחנו משלמים רגיל. את ה-150,000 שקל הנוספים, כל עוד לא משכנו, לא שילמנו. ובסיטואציה הזאת של הזוג ששניהם בחל"ת, הייתי אומר להם, בוודאי שתמשכו. זוהי הלוואה לכל דבר, והיא גם הלוואה מאוד נוחה. הכסף נכנס לחשבון הבנק שלכם. אתם יכולים לעשות איתו מה שאתם רוצים, ובטח ובטח אם זה טובת המחיה. אתם יותר מזה, יכולים לקחת את המשכנתא, את מה שנשאר, ואיתה לשלם את המשכנתא. זאת אומרת שזה ייתן לכם תזרים. חשוב לזכור ש... אותו דבר, זה הלוואה שעליה אנחנו משלמים. נכון. בעצם זה מגדיל לנו את ההחזר החודשי, זה נותן לנו תזרים ואנחנו משתמשים בו. לא להשתמש אותו לטיולים לתאילנד או לחול, אבל אם אנחנו צריכים את זה בשביל היום-יום, כדי לשלם... צריך את ה-20 בחודש, את ה-15 בחודש כדי לחיות. כדי להמשיך לחיות ולהתקדם, ולצמצם את מה שאפשר, אבל אם זה בשביל המחיה, בוודאי שכן. וזה מעולה, כי במשכנתא לבנייה, הכסף נכנס לחשבון הבנק שלנו, ואנחנו יכולים לנתב אותו לאן שאנחנו רוצים. מעולה. זה דבר נהדר. אנו לקראת לקיחת משכנתא עבור שיפוץ גדול. האם יש שינוי במדיניות של הבנקים לאור המצב? עכשיו? כן. אוקיי. כן, וגם דיברנו על זה קצת בכמה נקודות. אז אני קצת אחזור על הנקודות. אחד, פרמיית הסיכון של הבנקים עלה. יש אי ודאות מאוד מאוד גדולה. יש לווים שיוצאים לחלקם לחלט, חלקם הפסיקו להם את העסק. יש כאלה שכנראה כבר מפוטרים. יש כאלה שנפגעו. איבדו את הבית שלהם, יש להם, הם נפגעי טרור, חלקם, אחד מהבני זוג חלילה וחס נרצח או נפסקה להם העבודה והכל. בסדר, פרמיית הסיכון עלתה. הבנקים גם זה, אז העלו את מחיר הכסף. הריביות בעצם. הריביות. מחיר הכסף זה הריביות. הם, הבנקים קצת יותר בודקים בציציות על כל דבר ודבר. הבנקים בוחנים יותר, אבל מצד שני, בגלל המצב, הבנקים גם הרבה יותר גמישים לצאת קצת מהקופסה, ומבינים שחייבים לגלות כאן קצת יצירתיות. כלומר, אם זה לא שתי הייטקיסטים וכאלה, זה לא שהם לא נותנים. הם בעצם בודקים ומגדילים את הדווח. הם רוצים כן, איך כן לאשר, לבחון את כל הביטחונות והכל, אבל כן איך לאשר. צריך באמת לבדוק ולעשות את הכל שיהיה בצורה טובה, אבל הבנקים מצד אחד מקשיחים, מצד שני, הם רוצים לגלות הרבה יותר גמישות על מנת כן למכור. איך אתה רואה את הדברים האלה לעומת הקשיחות במרכאות שהייתה לפני המלחמה ואחריה? זאת אומרת, אתה רואה שינוי... המחיר הוא קצת יותר יקר, אבל מצד שני, הם יותר פתוחים לגמישות כדי להקל בכל מיני אופנים. אתה באמת רואה מצידם... יש גמישות, כן. כי מבינים את המצב והם גם רוצים לבוא לקראת. בסופו של דבר, הבנקים מוכרים כסף, הם מרוויחים מזה מצד אחד, מצד שני, הם מבינים את החשיבות את הכדור של למכור כסף, אם... בדיוק, כי אם הם לא ימכרו, לא ייתנו כסף לאף אחד, אין בנייה, הכלכלה אין תעצור, דירות, אין, בדיוק, אין כלום. אין כלכלה, אין דירות, אין בנייה, ויותר מזה. חלק מהכספים שאנשים לוקחים זה בשביל לסגור חובות, או בשביל לגלגל את זה, כמו שנקרא, הלוואות לכל מטרה. והבנקים מבינים שזה הרבה פעמים חבל הצלה לאנשים. נכון, יש לזה מחיר, אבל זה חבל הצלה של אנשים שיוכלו לסגור את החובות, לשדרג ולעשות כדי להניע את הכלכלה. ואז הבנקים גם רוצים לעשות את זה. אני לקראת בנייה ולקיחת מימון מהבנק. האם כדאי בעקבות המצב להמתין או לקחת כעת? זה מה ששאלה שענינו עליה לרכישת נכס. בדיוק.
אז בבנייה, אתה מגלה הרבה אנשים פה... נכון, ובבנייה לעומת נכס, זה גם מגדיל את זה. כי בבנייה, אני מזכיר שהכספים הולכים לחשבון הבנק של הלקוח. נכון, וגם בשלבים בבנייה. בדיוק, בשלבים. הרבה פעמים הייתי עושה עכשיו בדיקה עוד הפעם של התכנות כלכלית, ואת הבחינה של התוכנית הכלכלית שלו, לא לשנה הקרובה, אלא לחמש שנים הקרובות. ולבדוק את היכולות שלו, ולבדוק את האחוז מימון שלו, ואז הייתי בונה תוכנית כלכלית אמיתית, לא רק לבנייה, אלא לכל הדברים, כדי להכיל כבר את הבלתי צפוי, ולהכיל אם הוא בחלט, לא בחלט, ולהכיל את הדברים הנוספים בתכנון הכלכלי, על מנת לתת לו מעטפת כלכלית הרבה יותר נכונה וטובה, ולא רק לבנייה, אלא גם שתענה גם למצבים של האנון האלה, של הבלתי צפוי, כי כולנו יודעים שיש כאן בלתי צפוי. ובמקרה הטוב או במקסימום, הוא פשוט לא ימשוך את כל הכסף. לא משכתי את כל הכסף, אני פחות משלם. הבנתי. אוקיי, אז חברים, קודם כל אני רוצה להגיד תודה לניר וליוסי ולעמוס ולצחי ולסמדר ולכל מי ששאל את השאלות האלה החשובות מאוד, שאני מעריך שהשאלות האלה יעזרו גם לבונים ומשפצים. לגמרי. אחרים. תודה לך, שי. אנחנו נשתמע בעוד... אני מזמין את כולם גם לבוא ולהרים טלפון ולהתייעץ. לגמרי. יש לכם שאלות, תתייעצו. לגמרי. אל תישארו וכאלה, אתם לא בטוחים. תרימו טלפון, להתייעץ, גם איתנו פה בבונים בית, גם שי. זהו, סיכום קצר, ממש במשפט. תעשו את הדברים בתכנון. סיכום אופטימי. תמיד אופטימי. לעשות את הדברים בתכנון, לקחת גם את הבלתי צפוי, לא לתכנן רק את השנה הקרובה, אלא לתכנן את החמש שנים, שש שנים הקרובות, לדבר כבר על האנון, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים במציאות מטורפת, לפני שלוש שנים עלינו קורונה, גם חטפנו קפה, עכשיו יש לנו מלחמה, אני לא יודע מה צופה לנו עתיד. לתכנן גם את הבלתי צפוי, לא לשכוח רזרבות, ולתכנן גם את ה... שאנחנו לא צריכים או חייבים את הבנק, אלא גם לשים לי בצד, שאני יכול להכניס את היד, ולא לשאול אף אחד ולהשתמש בזה. אז גם בתכנון המשכנתא שלנו, לשים את הרזרבות, ולדעת איך לעשות את זה, לא לקפוץ מעל הפופיק. אפשר לעשות את כל הדברים האלה בתכנון נכון ומדויק. לגמרי. אנחנו פה ממש בשבילכם. לגמרי. אז כנסו גם לאתר בונים בית, תקטיב, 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 חשוב, חשוב, חשוב. לגמרי. שי בן משה כבר הרבה יותר מרץ. שי, תודה רבה, אנשים. ביי ביי.